בארץ אבטלה עד 30%. לרבים הייתה הקריאה הזאת בלתי מובנת. מה עניינו של המחקר והפיתוח? למקומות עבודה נדרשים ומיד לעשרות אלפי צעירים בני הארץ ולעולים חדשים. את הקשר מצאנו במפעל קטן אחד, קוביטל שמו, המפעל מתקדם ועתיר ידע שבחג השבועות מוציא משעריו את ביקורי תוצרתו שלה מחכים בדריכות יצרני המכוניות בארצות הברית. במפעל הזה חברו יחדיו הרבה דמיון, ידע וגם חוצפה, ובזכות אותו מחקר ופיתוח כבר קלט עובדים חדשים, והזמנות אומרים בדרך. על ביקורי התעשייה של מפעל קיוביטל, כתבתו של רוני סביר. תעשיית הרכב העולמית מצטיידת לא רק ברובוטים ישראליים. במחלקות ההנדסה מתכננים את החלקים כמו זה שבתמונה, מכסה לבולם זעזועים. אחרי שתוכנן על גבי מחשב, יש לבנות ממנו דגם פיזי שניתן להחזיק בו, לבחון אותו על השולחן. תהליך ייצור הדגם היה עד היום מסורבל, נדרשה הרבה עבודה ידנית ואיטית, וג'נרל מוטורס בלבד מייצרים 1,000 דגמים כאלה בכל יום. גם כאן הפתרון היה ישראלי מקורי, מכונת ענק שפותחה בחברת קיוביטל בהרצליה. בצד אחד של המכונה מוזנת תוכנת מחשב של החלק, ובקצה השני יוצא הדגם הפיזי שלו. במקום 4 ימים ו-$2,000 עד כה, עושה זאת קיוביטל בשעתיים וב-$200 בלבד. הבעלים, כלל, סייטקס ושותף זר, השקיעו $10 מיליון, מקווים למכור 400 מכונות כאלה ב5 שנים, הראשונה, הביקורים, יוצאת מכאן החודש לדטרויט. כבר יש 8 מתחרים. במכונה הזאת, אתה תראה בה אירודינמיקה ופנאומטיקה, וממשקי אדם מכונה בתוכנה, ועיבוד שבבי, והנאות מדויקות, וכימיה אורגנית, ופוטוכימיה, ועוד אולי 2-3 תחומים ששכחתי כרגע, כולם במכונה אחת. אני מקווה שרק משוגעים ילכו לבנות מכונה כזאת. מה שצריך קודם כל, או מה שאני חשבתי שצריך, זה למצוא מוצר שבו אתה תוכל להיות נוקאוט. לנצח בנוקאוט ולא בנקודות. אם אתה יוצא מישראל עם מוצר שעולה $500,000, בא מחברה לא מוכרת, ממדינה במזרח התיכון, גם לחברות מאוד גדולות לקנות מכונה ב-$500,000 זאת החלטה מאוד כבדה. ואתה בסך הכל ב-20% יותר טוב מהמתחרה האמריקאי, אף אחד לא יקנה את זה. כמה אבנים וכמה שמשות וכמה יריות בגדה שוות 20% של חוסר ביטחון. אז ישלמו 20% יותר וילכו על משהו בטוח. מתי אתה יכול להצליח? אם אתה מביא דבר שכמותו אפשר לקנות רק אצלך. במשרדי החברה מתח רב, בעוד פחות מחודש תוצב המכונה הראשונה בדטרויט, 20 איש עומדים להגשים חלום בין 3 שנים. רובם מהנדסים, גם יצחק פומרנץ, שאינו בטוח אם הוא יודע לנהל את החברה, אבל כמו האחרים הוא שקוע עמוק בחוויית היצירה. התאספה כאן קבוצה של אנשים שמחפשת קצת את ההרפתקה, קצת את הדבר הגדול, את המערכת. זה אנשים שלא מעניין אותם לפתח ג'וק. זה אנשים שנהנים מדבר שרקו 4.5 או 5 מטר, עושה המון רעש, עולה המון כסף. זה צעצוע גדול כזה בעצם. אין פה אנשים שלא היו בסיליקון ואלי, באיזשהו תפקיד קודם שלהם. אין כאן אנשים שלא יודעים מה הם מפסידים. אבל זה אנשים שיש להם משפחות בארץ, ויש להם ילדים קטנים בארץ, ואני לא חושב שרע להם. המשכורות שאנחנו משלמים הן יותר נמוכות, באופן משמעותי, ממה שבני הגיל שלהם מקבלים במפעלים אחרים. גם במקום שבאנו ממנו וגם במקומות אחרים. ויכול להיות שאחרי עוד 2-3 שנים החוויה תיגמר והתלוש יישאר קטן, ואז נצטרך או להתיישר עם הכלל או שאנשים טובים יתחילו לעזוב, אולי אנשים ילכו להגשים חלומות חדשים ויעזבו אותי פה לבד. ועד אז ממשיכה קיוביטל מתחת למטריה הפיננסית של כלל, אולי רק הגב הזה מאפשר לה השנה להביא ביקורים, והיא כמעט היחידה. מי שמבקש להוציא אותה מהמגירה זו הממשלה, שצריכה למצוא מקומות עבודה לעשרות אלפי עולים ובני הארץ שלא מוצאים תעסוקה. בידי המדען הראשי $100 מיליון בשנה, והוא מאיץ בתעשיינים לחדש את הפעילות במחקר ופיתוח. יש לנו 2 עולים חדשים מהשנה וחצי האחרונים. שניהם בתחום המכניקה. אחד זה בן אדם שענה על מודעה שלנו שחיפשנו סרטט.
והוא התגלה כסרטט הטוב ביותר שיש, משום שהוא מהנדס מכונות בעל תואר שני במכונות. אבל הוא לא מצא עבודה כמהנדס מכונות, אנחנו חיפשנו סרטט, הוא עובד כסרטט בכיר, מאוד מרוצים ממנו, ואני חושב שהוא גם די נהנה אצלנו. השני הוא מקרה אפילו יותר מיוחד. אנחנו חיפשנו מהנדס מכונות בעל התמחות מאוד ספציפית באלקטרוגרפיה. וקשה היה למצוא בארץ, והאיש המתאים ביותר היה מהנדס, עולה חדש, שיש לו 9 שנות ניסיון במכון הזירוגרפי של וילנה, והוא קוסם, הוא עושה דברים מופלאים שאנחנו לא יכולים לעשות בלעדיו. וחלקים לא קטנים במצלמה של המכונה שלנו, הוא פיתח ובנה במו ידיו. אנחנו מאוד מאוד מרוצים.